ערב טוב. אני רוצה להגיד לכם איך אנחנו חותכים עריכים באמצעות צוות לחיתוך עריכים עבור עבודת פסיפס. אני ממליצה לקנות צוות איכותית. אני מאוד אוהבת את הצוות הזאת. אפשר למצוא אותה באמזון. קוראים לה QEP טיילייטר. האחיזה הנכונה של צוות היא אחיזה הבר. אני צריכה להחזיק אותה כמה שיותר בקצה כדי שיהיה לי יותר כוח והמנוף יהיה יותר גדול למנוף החיתוך. להצמיד את היד אל הגוף ואת הצוות ממני החוצה, זו דרך הזקה נכונה ובטוחה שהיא תמנע מכם גם פציעות. כשאני רוצה לחתוך עריך ריבועי, אני צריכה לחתוך אותו כל פעם לשני חלקים פחות או יותר שווים. בצורה כזאת החיתוך יצא יותר מאוזן. אני באה מהצד של העריך ונכנסת פנימה עם הצוות 3-4 מילימטר בלבד. אם אני אכנס יותר מדי יהיה לי קשה מאוד לחתוך, ואם אני אכנס פחות מדי, הקצה פשוט יתפור ולא ייחתך. אני מכוונת, בודקת שאני במידה הנכונה, מחזיקה, נותנת קונטרה לאריח מלמטה כדי שהחלקים לא ייפלו לי, ומפעילה לחץ וחותכת. בבקשה, נחתכו שני חלקים די בקלות, נחזור לתהליך. שוב אני אחתוך כאן, ייכנס 3-4 מילימטר, יכוון, יפעיל לחץ ויחתוך. העריכים האלה הם עריכים חזקים ואיכותיים שנשרפו בטמפרטורה גבוהה. למרות זאת, בשימוש נכון, עם צוות נכונה, החיתוך הוא מאוד קל. הדבר הבא שאני רוצה להדגים לכם זה נקרא כרסום. יש לי כבר חתיכה ריבועית ואני רוצה למשל לקטום לה את הקצה או לעגל את הקצה. במקרה הזה אני לא באה מהצד, אלא אני באה מקדימה, ואני מכרסמת לאט לאט כל פעם עוד חתיכה. חתיכות קטנטנות, בסבלנות, כל פעם נכנסת טיפטיפונת ומורידה עוד חתיכה. הנה, קיבלתי כאן קצה יותר מעוגן. השלב הבא שאני רוצה להדגים לכם, זה איך אני חותכת רצועה, מה אני עושה עם כל הרצועות האלה. היתרון הגדול של הרצועות, זה שיש להם צורה מאוד יפה. להגיע לרצועות דקות מחיתוך של עריך מלבני זה מאוד מאוד קשה. זה אף פעם לא יוצא מאוד מאוד נקי. ולכן יצרתי מגוון של רצועות שאנחנו רואים באורים שונים. אותם עשיתי מקרמיקה ואני משתמשת בהם למגוון שימושים, לגזעים של עצים, לכיפות שיש פה כרגע שאני עובדת עליו וכן הלאה. אז בואו נראה איך אני חותכת אותו. כשאני חותכת רצועה ואני רוצה לשמור על הצורה שלה, מכיוון שהיא מאוד דקה, אני יכולה כל פעם לחתוך חתיכה קטנה. אני אסדר לי את החתיכות באותו סדר שאני חותכת, כדי לשמור יפה על הקו של הרצועה. נחתוך עוד פעם. נחתוך עוד פעם. ועשה את ההדבקה באותו סדר שבו חתכתי, ואז אני מקבלת רצועה יפה וחתוכה שנותנת מראה של פסיפס. עדיין יש לי את הקו היפה והנקי.